בוקרו. מדברת הראלה ממפעל הפיס, מה שלומך? בסדר. אני עומדת לבשר לך שזכית במיליון וחצי שקלים. את שוחקת עליי, אני לא מאמין לך, מה פתאום? וואי, יואו. מיליון וחצי שקלים לסטודנט בן 27 זה אחלה התחלה לחיים. הצטרפו למינוי פייס בכוכבית 6552 או בנקודות המחירה, ואולי אראלה תתקשר גם עליכם.